אמרה תורה, לכן בני אדם, לעולם אל תסתכל בחיצוניות שלו, אלא בתוך שלו, שנאמר, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בתוכו. איזה אותיות זה קנקן? מה, לא סיימתם 12 שנות לימוד? קנקן זה קוף, נון, קוף, נון. איזה אותיות זה קוף, נון, קוף, נון? קמתי, נפלתי, קמתי, נפלתי. הקנקן זה הבחוץ או הבפנים? בן אדם בחיים שלו בדרך כלל מה עושה? קודם כל רואה את הבחוץ, אחר כך את הבפנים. אחד כזה שרואה את הקנקן הבחוץ, מה קורה לו בחיים? קודם כל קמתי. איזה יופי. אחר כך הוא טועם, נפלתי. קורא עצמו אין דבר, זה מה שיש, קמתי, בסוף נפלתי. אבל אל תראה בקנקן, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בתוכו. ארבע אותיות. איזה אותיות יש בתוך הארבע? זה חוץ, נכון? זה החיצון, זה החיצון. מה יש בפנים? איזה אותיות? נפלתי, קמתי. שאם תסתכל בפנימיות, אז גם אם הבחוץ נראה לך, לא, נפלתי, לא, לא, זה לא בשבילי. איך, לא. תתאם! קמתי. מי שמסתכל חיצוני, אז הוא תמיד נדלק. וואי, איזה יפה, בואי נראה איזה פצצה. חכה, זה לפני הפצצה. איך אומר לך הרב, הבאתי פצצה. אני אומר לו, אני יודע שבאת הפצצה, רק איזה פצצה תקבל, אתה לא יודע. אומר לך הרב, אני אכנס את הבחור בת איזה זיקוקים, היא אומרתי, זה לפני שיהיו פיצוצים. זה המסתכל בקנקן, אז הוא קם, נופל, קם, בסוף הוא ייפול. אבל המסתכל במה שיש בתוכו, גם אם לא נראה לך בחוץ. חכה, הלא נראה לך זה נפילה. אבל אתה תסתכל בפנימיות, זה יהיה לך קימה. הגאוותן, אמרה התורה, הגאוותן, הוא תמיד מראה חיצוני. ואתה עדיד ליפול ממנו, והוא ייפול איתך. וגם ממך. למה? כי גאוותן הוא רק חיצוני. ענוותן הוא פנימי. למה הוא פנימי? הפנימיות שלו. זה מה שקובע.